תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. חג הפסח קרב ובא אלינו ממש בשבוע הבא. ליטל, כתבת השטח שלנו, מצא עובדות שחלקכם תרצו להתכחש אליהם. בואו נשמע. ניסן, או בשמו המקראי ניצן, הינו החודש הראשון שבו נברא העולם. זהו גם חודש שבו קרו המון רגעים היסטוריים וחשובים לא פחות, ולכן הגיעתו על פי חז"ל נגזרת מלשון נס. אני כבר יודעת מה קופץ לכם לראש. בו של האביב, או יותר נכון תקופת הלצאת מהבית עם בגדי חורף לחינם, הפסדת שעת שינה, יותר יום, פחות חושך, נחניאלים חמודים חוזרים לקונן, פרחים מלבלבים, זבובים מזמזמים באוויר, החרקים שוב חוזרים להזכיר לנו שהם עוד כאן, והחשוב ביותר, סימן בואו של חג החירות, פסח. סיימת את הניסיונות של פסח כבר? כמעט הכל, כבר אין לי כוחות כבר. משה, המנהיג הדגול ביותר, נגלה לראשונה ליהדותו, ומעביר את תורשתו הלאה לדורות הבאים. הסנה הבוער, עשרת המכות, קריאת ים סוף, מעמד עשרת הדיברות בהר סיני, וכמובן הקשר החשוב ביותר בין העם הנבחר לבין אחד אלוקינו, התורה. זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו, תיזהרו מבו שאל תעצבנו אותו. לשומרי המסורת שבכם, זה נותן את הזכות לא להתגלח מעל חודש וחצי עקב ספירת העומר. This is for the Omer, you know, ספירה העומר. שבועיים וחצי לסבול מחוסר עיכול בקיבה מהמצות, וכן, יש גם פסח שני. No, God, please, no, no! להתקל במציאות שכבר חשבתם שעבדו לכם כשאתם סוף סוף עושים סדר בחדר. ולשבור שיניים עם מוגיות לא אכילות. מרקמת, מכל זוועה. כל אלו מוכרים לרובנו מקרוב. אך האם ידעתם שפסח הוא בין היתר גם חג תירוצים נהדר? כמו זה של הריב על האפיקומן בשביל המענק הכספי, לגיטימי לנו. לבלוס לחם ללא הכרה, כאילו הוא הולך מבלי לשוב. להתחרות מי שר מהר יותר, אחד מי יודע, נגד האחינים הקטנים שלך. להתראות עם המשפחה המורחבת שממנה אתם מתחמקים או לא מזהים באירועים. ולגלות מחדש את פינות הבית, במיוחד את המטלית הקסומה של סנו. בעיקר, לצאת לטייל עם הילדים, או במילים אחרות, לברוח ממפגשים עם החמות שלא ממש בא לכם לראות, ליוון וגיאורגיה, הבית השני של העם הנבחר. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.